בסייעתא דשמיא, אנחנו כאן בסעודת סיום, כמה סיומים, כמה דברים, ברוך השם, יש בשר בשפע וכל הדברים הללו, לכבודה של תורה. הרעיון הוא בעצם, כשבאים ומביאים לאדם בשר, בדרך כלל אדם, רוב ככל האנשים אוהבים לאכול בשר. תסתכל לפי ענף המסעדות, איך הוא פורח, עד כדי כך יש מסעדה, אכול כפי יכולתך, אדם משלם 250 שקל, זה עולה 500 שקל לזוג, אכול כפי יכולתך. ומה אוכלים? מי שחכם, לא מתבזבז על הסלטים. מי שחכם, מה הוא עושה? מחתל, המנות, אז אוכל בשר, ואוכל בשר, ואוכל בשר, ואוכל בשר, עד אשר יצא מהפכים, כמו שהתורה אומרת. אבל כשבן אדם בא ומקדש את החומר, מה זאת אומרת? הוא אוכל דבר לכבודה של תורה. הוא אוכל כפי יכולתו, והשני אוכל כפי יכולתו. אבל הוא כשהוא אוכל כפי יכולתו, זה לשם תאווה נטו, והוא אוכל לשם שמירת שבת, סעודת שבת, סיומי מסכת, דברים כאלה. שתיהם סביעים באותה מידה. הוא יש לו מצווה, והוא מה יש לו? בן סורר ומורה, הגמרא אומרת, נהרג על שם סופו. למה נהרג על שם סופו? מה הוא אכל? הוא אכל עכשיו כמויות של בשר, ו... יבוא ויבקש לימודו ולא יימצא, יבוא וילסתם את הבריות. אחד מהתנאים שצריך שזה יהיה, שהבן סורר ומורה אוכל סעודה, שזה לא סעודת מצווה. אם הוא אוכל מסעודת מצווה, אין לזה בעיה. הגאון מווילנה היה מקפיד מאוד לא לאכול שום סעודה אם זה לא סעודת מצווה. כל הסעודות, לא, אפילו ארוחה רגילה. אפילו אמרו עליו שהוא פעם בחודש מסיים את השס. אז זה לא היה קשה לו לסיים מסכתות. זה ממוצע, פעם ביום הוא מסיים מסכת וחצי. קצת פחות, מסכת ושליש. אז הדבר הזה בעצם, גם אצל הגאון, הוא אפילו בארוחות מסוימות לא עשה. מי שלא כמו הגאון מבינה, לא יכולים לבוא ולעשות שכל האכילות יהיו לשם שמיים. לפחות יעשה סיבה למסיבה. אתה רוצה לחגוג, אתה רוצה לעשות, אין בעיה. תבוא, תעשה משהו לכבודה של תורה, סיום מסכת. ותעשה על האש, תעשה סטייקים, תעשה דברים שהפרה יהיה שווה לה להישחט. ככה הגמרא אומרת בפסחים תפממתת, עם הארץ אסור לו לאכול בשר. למה? למה אסור לו לאכול בשר? הוא אותו דבר, רק מי שאדם, בגדר אדם, יכול לבוא ולאכול בשר. אדם שהוא לא בגדר אדם, אם הוא לא בגדר אדם, אז הוא לא יכול לאכול בשר. למה? מה, במה אתה יותר עדיף מהבהמה? מכיוון שאתה יותר חזק ממנה. מה הסיבה? ובאמת, הרבה כופרים, הם בוחרים לבוא ולומר שהאדם נוצר מהקוף, האדם נוצר מבעלי חיים, ואז בעצם אנחנו חיות. חיות רעות, פעם האריה תורף את זה, פעם האריה תורף את זה. ובאמת, הגמרא אומרת שאדם שמשיא ביתו לעם הארץ, השם מרחם, זה כאילו עשייה נתקפתה לפני ארי. למה? מכיוון שהדבר הזה, המדד הזה, שיש תאווה, שיש משהו, לא מעניין, לא מחפשים משום דבר את המצווה. אבל צריך לדעת את הכלל הזה, כל מדע שר לן רחמנה, שר לן כבתי. הקדוש ברוך הוא יתיר לנו. לכן, אם למשל אדם רוצה לבוא ולאכול בשר, רוצה, אין בעיה, אתה יכול לבוא ולאכול הכל, אתה יכול לבוא ולעשות הכל. רק מה הכל בדרך התורה, בדרך המצוות, בדרך שיהיה שמחה של מצווה, שהכל יהיה לכבודה של תורה. כשאדם עושה את זה, אז בעצם החומר מתקדש. וכשהחומר מתקדש, אין בזה חלק לחיצונים. הרי כל אכילה, יש בה חלק לחיצונים. בזוהר הקדוש כתוב, שעת אכילה, שעת מלחמה. שעת מלחמה. למה? כדי להרוג את הבן אדם לא צריך לתרוח הרבה. יש קנה, יש ושת, יש ביניהם איזה 3-4 סנטימטר, אפילו לא. כלום. מספיק שבן אדם, זהו. אני זוכר, הייתי גר כשהייתי בחור בנתניה, היה מולנו איזה שכן זקן. סכן, היה יהודי מבוגר, פעם אחת הוא שתה משהו ונחנק, מול העיניים. עכשיו אתה רואה בן אדם, ואדם גדול, איך הוא פתאום נהיה קטן. כולו מתכווץ, כולו זה... והוא לא מצליח. עכשיו אני הייתי ילד, מאיפה אני יודע מה לעשות? והוא מנסה, ומנסה לנשום, וזה לא עובר, וזה תקוע. ברוך השם, בסוף באו, עזרו לו, הצילו, אבל השם ירחם, הדבר הזה, מה זה אומר בעצם? כשבן אדם מכניס משהו לגרון, מי אמר שזה ייכנס לך בוושת ולא בקנה? מי אמר? הקדוש ברוך הוא בא ושומר על האדם, שעת אכילה שעת מלחמה. לכן כשבן אדם הוא נמצא על השולחן, אם הוא לא עושה חסדים בשולחן,
גמרא אומרת, המעריך על שולחנו, וגמרא בברכות, דפנו דלת, מעריכים לעמיו ושנותיו. אחת הסיבות, רש"י כותב, מתוך שמעריך על שולחנו, מגיעים עניים, ונותן להם, פרנס אותם. עכשיו, השולחן הוא בדרך כלל מעריך ימיו של אדם. לכן צריך בשעת ברכת המזון לסלק את הסכינים, כיוון שהברכה והשולחן מעריכים ימיו של אדם, הסכין מקצר ימיו של אדם. זה השולחן אשר לפני השם, זה מזבח, שולחן דומה למזבח. לכן בשעה שאנחנו מברכים, אנחנו מסלקים את הסכינים, שלא יהיה להניף את המקצר על המעריך חלילה. וכשבן אדם מעריך על שולחנו, מגיעים אני, עושה מצוות, הרבה תורה, הרבה חיים, הרבה צדקה, הרבה חיים, זה בעצם גורם לו שכל השעת אכילה, שעת מלחמה הזאת, תהפך לשעה של תורה, לשעה של נחת, לשעה של שמחה. ובאמת כל הדברים הללו, יש כאלה חוששים על ההוצאות, מה אני אקנה עכשיו בשר, וגיו, מה אני אקנה עכשיו איזה משהו, האנטריקוט שאתמול שחטו אותו, בשביל בשר שלמים, כמו דומה לבשר שלמים, זה לא, זה בכלל לא בויטרינה של הבשר. זה שם מאחורה, הקצב שם, הוא יודע למכור את זה במחיר מפולפל מאוד. והאדם אומר, בשביל מה אני אעשה את זה? תן לי לחם עם טחינה או ביצה קשה ופיתה וזכון מוישה או כל מיני דברים. מה אני צריך עכשיו? מה התשובה? התשובה, אבל הרי אם לא אתה היית משלם, היו מזמינים אותך לארוחה, היית בא. למה לא? תביא לי מזה ולא טעמתי את זה. ובן אדם, אם מזמינים אותו, הוא אוכל את כל הפרה חוץ מהפעמון. אוכל למה? זה לא על חשבוני, מה אכפת לי? תביא את הכל, תביא את הכל, ואז הוא מנסה ללעוס משהו, אומרים לו, אלו, זה החבל כבר של הכבש, תניח. זה כבר לא נלעס. אבל למה? לא אכפת לו, לא על חשבון. אבל פתאום, כשזה מגיע הדבר לחשבונו, אתה אומר, אתה יודע מה, אני אעשה איזה סיום מסכת, עם איזה כוס סודה, ויש לי רוגע לך. איך אומרים? זה רוגע לך קדוש. למה רוגע לך קדוש? היה אחד בבני ברק, הגיע הוא שם, מלצר שואל אותו, אדוני, מה אתה רוצה? הוא אומר לו, תקשיב, יש פה קציצות אלוקים ועוף קדוש. אז הוא אומר לו, מה זה קציצות אלוקים? הוא אומר, קציצות אלוקים, רק אלוקים יודע מה שמו בזה. לא יודעים. הוא אומר לו, טוב, מה זה עוף קדוש? הוא אומר לו, העוף הזה אתמול היה בברית. בצהריים היה בפדיון הבן, אחר כך נשאר שאריות ממנו, עשו ממנו חתונה, למחרת בבוקר שבע ברכות, ועכשיו הנה הגיע לאירוע. העוף הזה נהיה עוף קדוש. אז אדם אומר, יאללה, כמה עולה מנה? בעוף קדוש וקציצות אלוקים, כמה עולה? $4 הוא עושה את כל החתונה. אבל כשאומרים לך אלו שזה לא שלך, זה לא מאיתך, כשאדם עושה את זה לכבודה של תורה, לכבוד השם וכו', אז אין לו את השיקולים הללו, אין לו את המחירים הללו, אין לו את הדברים הללו. ובאמת, כשאדם הוכיח שהוא עושה לכבוד השם, השם נותן ואחזור ויתן, נתון תיתן, הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה תיתן לאחרים אפילו 100 פעמים, גם הקדוש ברוך הוא ייתן לאדם אפילו 100 פעמים. ובעצם המדרש אומר שכל הזהב שנברא בבריאה, בשביל מה הוא נברא? בשביל המשכן. זאת אומרת, היום אדם קונה לאשתו, תכשיטים זהב, כל הדברים הללו, זה רק שאריות ממה שנועד למשכן. אם זה לא היה בשביל המשכן, לא היה נברא זהב. אז בשביל מה נברא בשר? לא בשביל לומדי תורה שהתחזקו, לא בשביל עמלי תורה שהתחזקו. לכן בכל מקום שעושים סיום מסכת, אם זה סיום פרק, אם זה סיום מסכת, אם זה סיום סדר, אם זה סיום תוספתא, אם זה סיום שולחן ערוך, אם זה סיום רמב״ם, אם זה סיום של כל מיני דברים טובים, או הכל ביחד, אז האדם שהוא עושה דברים כאלו לכבודה של תורה, אז בוודאי הדבר הזה גורם התעודדות, גורם רצון לאחרים גם, למה לא לבוא ולעשות, וזה אפילו אם אדם עושה לשם המסיבה, בוודאי, מתוך שלא לשמע, בא לשמע, והיא רצון שנזכה לסיים עוד מסכתות וספרים אחרים, אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמע, אמן כן יהי רצון. טוב לי, טוב לי, תורת פיך, פמיען פזע, אב החצב. טוב לי, טוב לי, תורת פיך, פמיען פזע, אב החצב. אהובי חיי ואחיותיי היקרים, השיחה השבועית, הספר החדש, שארגון בעזרת השם מוציא מהשיחות של הרב אפרים כחלון, מלוקט, מנוקד, מבואר, עם סיפורים יפים, ואנחנו גם הפעם בהפצה ראשונית. 5,000 עותקים, מי שרוצה, להזמנות, לפנות אלינו ברשתות השונות ובמקומות השונים.
מברך את הרבנים, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם. שמסיים לכל. שהלכו בפי עליון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשאלות ליבם, לטובה ולברכה. שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן. בזמן שם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. עזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה.